אז שלום לזלי, אני ממש שמחה שאת מצטרפת אליי. את השתתפת בסדנה הטבעית למראה פנים, צעיר, קורן, בריא, יותר ממה שהיה קודם. בסדנה הזאת אנחנו מדברות, אני מדברת ומתרגלת איתכם ומתנסה בעשרה הרגלים שהסך הכל שלהם בעצם מאפשר טיפוח וטיפול טבעי בפנים. חלק מהנושאים, כאילו חלק מההרגלים, זה כמובן גם היוגה לפנים והעיסויים וכל מה שאחר כך אני ככה מרחיבה. ספרי לי, מה הדבר הכי משמעותי שקיבלת מהסדנה? לשדרג לי את הטיפוח ולשיפור המראה, למראה יותר צעיר. זה נתן לך כלים שאת מבינה יותר את התחום? הרבה יותר. אוקיי. עכשיו, לאיזה נשים, למי בעצם היית ממליצה להצטרף לסדנה? מגיל 40-50 ומעלה. אוקיי. שחשוב להם על המראה שלהם ולהרגשה טובה ולבריאות שלהם, כי זה הכל, זה כולל את הכל. כי גם שמתי לב שאני ככה, שאני מטפחת את עצמי, אז בקטע של היציבה של הגוף, שזה מעניין בפני עצמו, שכל היציבה שלי... גם על זה אנחנו מדברות בסדנה? אז היציבה שלי היא הרבה יותר נכונה ומדויקת. מעולה. ואם יש בכל זאת מישהי שמתלבטת, אם להגיע לסדנה, אם זה יתרום לה משהו, מה היית אומרת למי שמתלבטת? קודם כל, את התלבטי, אם חשוב לך על הנשיות שלך ועל המראה שלך יותר צעיר ורענן, זה הדבר שאני מביצה לה ממש בחום, ובאמת, ואת רואה ככה כל פעם מתרגלת את זה, כל פעם יש שיפורים, ואני מאתגרת את עצמי כל הזמן. תודה רבה. אז תודה רבה, לסלי. תודה רבה. בבקשה.